נציב יום, טובה בת גנת, חזרה בתשובה שלמה מהרה, תמצא זיווג כשר וטוב, תזכה לחנך את ילדיה לתורה, מצוות ומעשים טובים, יפתחו לה שערי פרנסה בשפע רב, אמן. חלק ג', שנאת חינם ומחלוקת. דרכם של בעלי מחלוקת להוציא דיבה בדבר שנזהר ביותר. המשמש רבי יצחק מבורקה, זכר צדיק וברכה, סיפר, פעם אחת בהיותו עם ריבו בוורשה, לרגל השתדלויות שונות בענייני הכלל, חזרו פעם לפנות ערב אל המלון, וכשרצו לפתוח את עדרו של הרבי, ראו שמישהו כתב על הדלת, באותיות גדולות, דברי זלזול וחירופים על הרבי. כל הדלת, מלמעלה עד למטה, רשומה בדברי עתק אלה. המשמש עמד נבהל משתומם, מפחד וירא מלא בושה וכלימה. אמר לו הרבי, אל יפול רוחך, ואל תתעצב מזה כלל. קבלה בידי, ממורי, בנו של רבי בונה מפשיסחה, זכר צדיק וברכה, שכל בעלי המחלוקת מוציאים דיבה על איש, דווקא במידה שהוא נזהר בה ביותר. והביא לזה ראיה מן התורה, שמצינו שקורח ועדתו בתלונות על משה רבנו אמרו, ומדוע תתנשאו על קהל השם? הרי שעלילו על משה רבנו דווקא שיש לו מידת גאווה, בעוד שהתורה מעידה עליו, והאיש משה ענב, מכל האדם אשר על פני האדמה. וכשהם אומרים למשה, מדוע תתנסו, מה כוונתם ומטרתם? שהם יתנסו. ומדוע אתם תתנסו? אנחנו. כי כל העדה כולם קדושים. אז כל בעלי המחלוקת, הם דווקא יוצאים נגד אדם בדברים שהוא נזהר. איך אמר חושך? רק הכיסא אגדל ממקה. מה פירוש? כאילו, אני רוצה כיסא. מה אתה רוצה? למה יצאתם למלחמה נגדי? בגלל הכיסאות שפחדתם שתפסידו, לא? אתה אמרת בזמנו שאתה אף אחד לא יכול להיכנס בנעליים של הרב עובדיה. אף אחד בדור. איך קפצת לתוך המהר? אז מי מחפש כיסא? מי מחפש כבוד? מי מחפש? אמרו שאני ביזיתי את הרב. אני ביזיתי את הרב? תביאו לי מקום אחד שביזיתי. אומרים כן, אבל אתה אמרת שתרוץ יותר מהר. ודאי, אחרי מצוותיך, תרדוף נפשי, זה כתוב, זה דין, זה הלכה, זה מה שצריך כל יהודי, לרוץ אחרי המצוות. נגיד, אם הרב שלי עושה מעט מצוות, ואני יכול לעשות יותר, אני אגיד, מה פתאום? אם אני אעשה יותר מצוות, אני אבזה אותו. מה פירוש? יש דבר כזה? ואם מדברים על ביזיונות, מי ביזה את האור לציון וקרא לו חושך לציון? מי קרא לחזון איש חזון אישה? מי אמר תשפילו אותו? מי ביזה את מי? תמצאו איפה אני ביזיתי. מעולם לא. אז דווקא במה שאדם נזהר, דווקא יוצאים עליו, כי הקנאה גורמת. הלחץ של הגנאה. הקדיח תבשילו. במה הקדיח? תביאו לי דרבנן אחד שאני עברתי, ב-40 שנה, ונראה אם אתם יכולים להגיד, הקדיח זה עבירות מהסוג הגרוע כמו ישו, ומיהרתם לקרוא לי כך, הקדיח. אם אני הקדיח, אתם מסריח. הריח מסריח בכל העולם ממה שעשיתם, עקרתם תורה. מותר דבר כזה? אז דווקא במה שאני נזהר, דווקא בזה הם יוצאים.
עד כדי כך שאומרים שהוא בכלל לא עשה בעלי תשובה, זה הכל עשה הרב עובדיה, הוא לא עשה כלום. יש פה שלושה אנשים בעלי תשובה, אחד מהם גר, שלחו לרב בעדני. אמרו לו, כבוד הרב, אמנון יצחק הזהיר אותנו בתשובה, אומר, מה פתאום? הרב עובדיה, אומרים, לא מכירים אותו בכלל. אני גוי הייתי, לא מכיר אותו בכלל. אומר, לא, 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 זה לא הוא, זה הרב עובדיה. אתם מבינים? נו, איך אפשר כזה דבר? זה מה שאומר קבלה, שתמיד במה שאדם נזהר, שם דווקא אומרים עליו בעלי המחלוקת. מפה רואים שהם בעלי מחלוקת, הרי הם שנים את המציאות הידועה לכל. איך אפשר להגיד מציאות שידועה לכל, למחוק אותה ולהפוך אותה לגורניש מתגורניש? אפשר כזה דבר? כן, אפשר. תשאלו בשס, תראו. ככה זה עובד. אז זה בעלי מחלוקת. אילו היה שלום בין הצדיקים והחסידים, היה בן דוד בא. בספר רחמי האב באות חסידות כתב, שמעתי מרבנו הקדוש, רבנו חיים מצאנז, שאמר, אם אשמע מאחד מאנשיי שיאמר שדווקא ריבו הוא הצדיק, ואין עוד, אעבירנו משורשו. כמו שאומרים אצל ברסלב, שרבי נחמן הוא צדיק האמת, וכולם יונקים ממנו, וכל מיני דברים ודיבורים שלא יעלו אותם על הכתב. והמלחמות מתקוטטים של מי הרב יותר ומה מובמו מי. עדרים עדרים. כי יש הרבה עבדים למלך הכבוד, ואם היה שלום בין הצדיקים והחסידים, היה כבר בן דוד בא. למה יפסול אחד עבודת חברו, ויקפיד עם אחד מחסידיו, יישא על צדיק אחר, למה? כמו שיציק, משתדל להגיד כל הזמן שרק מישהו מורה הוראות הוא חשוב, כל השאר לא. זה נותן דרשות, זה עושה ככה, זה רק מחזיר בתשובה, רק מחזיר בתשובה, זה הכל כלום. זה רק מורה הוראות. נגיד, מורה הוראות זה חשוב, זה יפה. רבי חנינה בן דוסה לא הורה הוראות, ואין שום ממרה ממנו בשכל הגמרא כולה, חוץ מפרקי אבות. גמרא מפרסמת אותו והכל, וכל העולם קיים בזכותו, אולי מורה הוראות. אז מה אתה מקשקש שהכל זה מורה הוראות בגלל שאתה בדיוק מורה הוראות? וזה אחרי שעתקת את הספרים שלך, לשבת מול המחשב ולהוציא את זה מהתוכנות. אז זה נקרא שאתה מורה הוראות. בהרבה מקומות אתה אומר, והוספתי על אבי עוד 20 מקורות. בטח, אבא שלך לא השתמש במחשב. הוא ידע מה שידע, אבל אתה מה הבעיה? מחפש במחשב, בתוכנה, מביא עוד 20 מקורות, פתחת אותם בכלל, עתק הדבק, כל 5 דקות מוציא ספר, בכל השפות, מה זה? אז זאת אומרת, זה נקרא מורה הוראות. אדם צריך, אם אתה מורה הוראות, שתהיה דוגמה, לא כל דבר תבזה, לא כל דבר זלזל, לא כל מי שלא עושה כמוך, אז הוא גורניש מתגורניש. וכל מי שמחמיר הוא אאוט לגמרי. רק אתה המקל הראשון. אבא שלך פעם אמר, עמי בעצו ישאל ומקלו יגיד לו. מקלו, המקל תמיד יגיד לו, העם רוצה מחפש קולות. אז אתה נהיית מקלו שאבא שלך אמר בפסוק. מה אתה מתרברב? תעשה, אם אתה עושה מלאכת שמיים, תעשה אותה יפה, תהיה דוגמה והכל. אל תאכל אבקת חלב, חלב נוכרי וכל הדברים, תביא, אני אראה לך שאני אוכל. כמו שהראית בישיבה לתלמידים, שהבן שלי היה תלמיד שלך. אנחנו יודעים הרבה דברים מה עשית שם בתוך הישיבה. אתה זוכר, כשהיו שניים רק בזה, עשית להם ככה שיפנו לך דרך. שניים בתוך הישיבה, אתה עושה להם לפנות דרך. הוא עובר עכשיו. אנשים שהכבוד רק מניע אותם. לא יראת שמיים ולא לחפש להחזיר יהודים, לקרב אותם, לזה שום דבר, רק להגיד שהוא לא טוב, הוא לא טוב, הוא לא טוב, הוא לא טוב. אבל אם היית עובד השם, היית מחפש שיש שלום בין היהודים, בין החכמים, בין הכל. לא רק אתם חכמים, משפחת יוסף רק חכמים, לא, לא. יש עוד חכמים יותר גדולים. רבי חנינה בן דוסה אמר, כל שמעשה מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו מרובה ממעשה ואינה מתקיימת.
בטח אתה חולק גם על רבי חנינה בן דוסה. מה הוא מבין? אם היה ב-2019, בטח היה יודע שאתה צודק. איי, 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 איי. במקום לעשות שלום ואחווה, כל אחד, אני. מה הטענה הייתה? אמנון יצחק רוצה להנהיג. איפה שמעתם שאני רוצה להנהיג? איפה ראיתם שאני רוצה להנהיג? איפה? מאז שחזרתי בתשובה וחזרתי מאות אלפי משפחות, פעם לקחתי אותם אליי, עשיתי לי עדרים עדרים, בניתי בניינים, עשיתי לי בתי כנסיות, פתחתי מוסדות, עשיתי ישיבות, קיבלתי קהל, איפה אני רוצה להנהיג? כל פעם מתפלל במקום אחר. אם הייתי רוצה להנהיג, אז הייתי עושה קהילות בכל העולם כולו. אז מאיפה העלילה הזאת רוצה להנהיג? ועל זה אמר הרב, תשפילו אותו. שלא ינהיג, תשפילו. מי רוצה להנהיג? אז בדבר שדווקא הוא נזהר, שם דווקא תוקפים אותו. לא יאומן כי סופר, אבל זה לעינינו. בספר איגרא דפירקא, באות קוף ממה, כתב, אנשים ההולכים בדרכי השם, הגם שזה עבודתו כדרך זה, וזה בדרך זה, כתוב בפסוק, יוחס צדיק דרכו, לכל צדיק וצדיק יש דרך בעבודת השם, זה ביראה, זה באהבה, כל אחד, אף על פי כן יחויב שיהיה ביניהם אהבה ואחווה ושלום ורעות, ומעתה בין תבין את אשר לפניך, אם בעוונות הרבים נתרבתה קטגוריה בין האנשים, אשר קרבת אלוקים יחפצון, לא יטיל דופי בקודשי שמיים. זאת אומרת, לפעמים יש קטגוריה, וזה חלק מהפירוד שאנחנו בגלות, שיהיה גלות בין החכמים. זה העונש, זה העונש, זה מה שאתם רואים, שלא יכולים להתלכד כולם, זה עונש לגלות, כך אומר המהר"ל מפראג, וכך נלמד אולי מחר, הכל זה עונש, שיש פירוד בין החכמים, והכל וכו' וכו' וכו'. כתב בספר פלא יועץ, באות לשון הרע, ידוע רעות על לשון הרע כי רבה, ולכן בכוח יגבר איש לעמוד על המשמר, ויעשה עצמו כאילם מלדבר על חברו מטוב עד רע. ביותר יגדל הכאב על המדברים, בגנות משפחה, או בגנות בני העיר, או בגנות שבט מישראל, כגון ספרדים על אשכנזים ואשכנזים על ספרדים. זה גנות גדול מאוד, וגם לך עכשיו תעשה תשובה, חפש את כל האשכנזים ואת כל הספרדים, להגיד להם שאתה מבקש מחילה. אז זה בעיה חמורה. נסיים היום במשהו קצר שתזכרו אותו. פרפרת נאה בהגדה של פסח. כתוב, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו. מה הכוונה? פרפרת. שלא אחד בלבד. בגלל שאנחנו לא אחד באחדות בלבד, אז עומדים עלינו לחלותנו. אם היינו אחד, לא היו עומדים עלינו. אבל שלא אחד בלבד, אנחנו לא אחד בלבד. פרודים, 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 אז יכולים. רבי חנניה אומר, כשהוא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח, ירבו לעם תורה ומצוות שנה, אמור לנו למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.